Big Bad Wolves. Watch it now on iTunes. החלטנו לעשות סרט שבעצם... הזאב שלנו לא שונה מיתר הזאבים. בואו נעשה סרט נקמה נגד ההורים שסיפרו לנו את כל האגדות האלה. הזאב, אגב, זה אתה. בסדר? קלינט איסטווד סטייל ארי המזוהם, שבטעות נקלע למותחן נקמה קוריאני, שנכתב על ידי אחים גרים. החביב והאדיב שלי, וסיבה נוספת היא שמאחורי הלוק הזה יש הרבה מאוד אופל. הזדמנות אחרונה. איפה הילדה? אני באמת לא יודע. ואתה רוצה להרוג אותו? אני רוצה לדעת איפה הוא קבר את הראש של הבת שלי. ירצה הגורל והוא ימות בתהליך, לא תראה אותי בוכה. מה אני אקים, פחדי, מה אני אקים? חוץ סופגת רמות מאוד מאוד שונות ומתפתחות של אלימות. אז זה קצת תפקיד כפוי טובה, כי הוא סבל לאורך כל הדרך על בסיס יומי. והוא גם קצת חששני. אני לגמרי שם, אני מפחד. הוא כל הזמן דאג שאנחנו לוקחים את הפטיש מפלסטיק ולא את הפטיש האמיתי. קרה שמכה נכנסה, אה? אני חושב שמה שעשינו בסרט הזה, זה עכשיו מה הכי כואב לצופה לראות. יש איזו סצנה מסוימת שאני פעם הראשונה ממש סתרתי לי, יש אחד שבין האצבעות. בסרט מילפים, ויש בסרט מכות. המון דם, וידיים, ואיברי גוף ש... זה נורא כיף, זה נורא מלהיב. זה כמו, אתה יודע, כמו ילדים שפתאום קיבלו צעצועים חדשים. אנחנו משווים את הסרטים של קווינטין טרנטינו ואחים כהן וסרטים שאנחנו שאוהבים מהם את ההשראה, אז אלימות היא תמיד בפרונט, אבל אני לא חושב שאלימות היא... הסרט, זה, הוא לא רק על אלימות, אלימות משרתת סיפור. שיט, זה אמא שלי. אני חייב לענות לה, אחרת היא משתוללת. מצטער, אבל אני רוצה לשמוע איך הסיפור הזה נגמר. Big Bad Wolves. Watch it now on iTunes.